אתה קורא? נפלא. משחקי מילים אחי ריק. כתבה ריקי זקן. הנה ארבעה ילדים, רק שמו של ילד אחד מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הילד המתחיל בחיריק? הנה ארבע ילדות, רק שמה של ילדה אחת מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הילדה המתחיל בחיריק? הנה ארבעה בעלי חיים, רק שמה של חיה אחת מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם החיה המתחיל בחיריק? הנה ארבעה פירות מתוקים, רק שם של פרי אחד מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הפרי המתחיל בחיריק? הנה ארבעה ירקות טריים, רק שם של ירק אחד מתחיל בחיריק. מי יעזור לי להחליט מה שם הירק המתחיל בחיריק? טוב לכתוב, כתבה ריקי זקן. אורי גדל, כבר סיים גן חובה. אורי כותב את המילה אהבה. זו המילה הראשונה שאורי למד לכתוב. זה יוצא לו קל וטוב. אהבה, אורי מצייר עננים מסביבה, הוא מראה למי שבא. תראו, זו אהבה, כתבתי לבד, לכתוב זה קל וטוב. אהבה, זו מילה קלה הקלילה. א', תמיד, התחלה, ב', שנייה,
התחלה. אורי מראה לכולם. אורי אומר שאתם יכולים גם. אהבה זו מילה קלה כלילה. לכתוב זה קל וטוב. א', אני אוהב, כתבה ריקי וקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב, תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא. בא גם דה והה. אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. עשרים ושתיים אותיות, כתבה ריקי זקן. א' פותחת ראשונה, תו סוגרת אחרונה. אות ואות נכתוב בשתי ידיים, סך הכל 22. א' בראש ובראשונה, תו תמיד האחרונה. אות ואות נחבר למילותיים, סך הכל 22. 22 אותיות נפרדות ומתחברות. עשרים ושתיים אותיות, לא יותר ולא פחות. א' פותחת ראשונה, תו סוגרת אחרונה. היום נשמח, כתבה ריקי זקן. היום אתה חכם מאתמול, פשוט כי גדלת, זה הכל. אתמול פתרת תרגיל ראשון, היום הגעת לתרגיל האחרון. היום הוא היום, כי אתמול נגמר, מה שהיה אתמול, שם הוא נשאר. אפשר לטחון אתה אתמול, עדק, לטחון, אחר כך בחול לטמון, ודי, כי היום שמח, לוודאי. אולי אתמול חלף ענן אפור, אך היום בתוך ענן לבן, אפה, ציפור. ובין פרחי אביב, יושבת גברת דבורה, לסוח עם הרפרפר, והם שחים על המתוק, ולא על המר. אולי אתמול היה רעם, והיום הוא נגמר,
היום הוא היום, האתמול הובטח, המחר מופרח, אולי הפכפך. אז בואו, מהיום, נשמח.